סיגל, תסתכלי אליי רגע. סדר וניקיון אצל אמא שלי. טקסים משעממים, ערכים שהושרשו עמוק עמוק. חייבת להגיד שלימד אותי מה זה קומפולסיב אובססיב דיסורדר. בסדר. סדר וניקיון פשוטם כמשמעם, כאילו, מה יש לפרש כאן? זה סדר וניקיון, מה לא ברור חבר'ה, אז קדימה. כן, סדר וניקיון. טוב, את האובססיה לניקיון וסדר, לצערי, קיבלתי בירושה, אבל בתור ילדה עוד לא ידעתי את זה, והסתכלתי על אמא שלי כמישהי שזקוקה כנראה לטיפול. לא יכולנו למרות גבות על הכיור נרוסטה, הוא לא הבריק מספיק, מבחינתנו זה היה מלוכלך עדיין. סוג של קודש הקודשים, כאילו המלכה ישנה, דיר באלק מלהעיר אותה. היינו צריכים להסתובב על קצות האצבעות, ואם האצבעות במקרה נפלנו על העקבים, הרעש הזה, וואי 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 וואי. אחת הפעמים הבודדות שהצלחתי לגבור על הפחד מהתוצאות היה שחנה לחזר הביאה גור לברדור קטן וחמוד לתוכנית של קשקשתה. לא יכולתי להתאפק והייתי חייבת לעשות מעשה. עזרתי אומץ רב, נכנסתי בשקט וצעדתי לאט לאט לכיוון המיטה ולחשתי בשקט אמא, אני יכולה כלב. המקרים הבודדים שהערנו אותה עדיין תחת חיסיון של בית משפט עליון. טראומה. סוג של כוכב במערכת השמש, שאמא נעה סביבו כל החיים. יש לי פט בבוקר, זה כמו להגיד בוקר טוב אצלנו בבית. את פט צריך להקפיא. כל פעם כשמישהו יצטרך, אנחנו ככה נעיר אותה ונקפיא אותה בחזרה. וולט דיסני עושה את זה לא רע דווקא כבר הרבה שנים. זה משהו קטן שכל פעם שהיה יורד גשם היינו צריכים לרוץ למטה, לחסות בניילון את המכסה מנוע, כי אם נכנסים מים למנוע, אז גם אי אפשר לנסוע באוטו. אני אף פעם לא הבנתי את הקונספט של אבא נוסע בשברולט אימפלה ממוזגת, לבד, ושלושה ילדים עם אמא נחנקים כמו סרדינים בתוך קופסת פח. הרכב החמוד הזה סבל קשות בחורף. כל פעם שירד גשם לא ניתן היה להתניע אותו, וזכורים לי ימים שבהם היינו רצים לחסות את המנוע על מנת שנוכל לעשות שימוש ברכב ביום שלמחרת. לפי הקשש. לא בקדנציה שלי. היה צפוף ונעים שם, אין ספק. אבל אמא, היית ראויה להרבה יותר. הספות בסלון זה היה סוג של שדה מוקשים, כאילו אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא. לא נוגעים בהן, לא יושבים עליהן, לא חושבים עליהן. כמו נרות חנוכה, לראותם בלבד.
וגם אם היינו רוצים להיכנס או להסתכל על הסלון, זה היה רק בצדודית, בפרופיל. לא להסתכל פרונטלית, זה עשוי ללכלך את הספות הלבנות. עדיף שמישהו יוביל אותך לפחות לטובת האליבי והשימוע וההוכחות אחר כך? שמחה לערוך וידוי קטן בין 2 ל-4 הייתי עושה עליהם די. זה היה סבל אחד גדול מלמטה ועד למעלה, או בעיקר רק למעלה. הגג בפומפדיטה גורם לך שוב לחשוב על טקסים משעבדים. אני זוכרת שאחד הדברים שהציגו לי הכי הרבה זה כמה משיכות מגב צריך בשביל להכניס מים לחור עגול. בעיקרון, רק עלינו כדי לנקות אותו. כמובן שאמא תמיד דאגה לניקיון של העריכים הלבנים הבוהקים, תמיד הוא נראה קשיר ויציבי. אבא שלי וקבלן ואחראי על המבנה, יכול היה לעשות את גרם המדרגות קצת יותר רחב, ולא עם טיח שפריץ קטלני ששורט, וזה גם הכניס לאחי ארז רעיון, לקחת אותו ספירת פצוע, וכל הגרם המדרגות הזה, כשפעם נדפק לי הראש ופעם נדפק את הרגליים. מבחינתי זה היה סבל אחד גדול עם כמה נקודות אור של כמה אירועים מאוד מרגשים שהיו לנו במהלך החיים על הגג. זה הגג בפומפדיטה. הגפילטע פיש המיתולוגי של אמא רשמתי, ואפילו ראית שעשיתי, ואני נושאת את הדגל עד אחרון ימיי. אני אעשה את הגפילטע פיש שלך, אין עליהם. גפילטע פיש ומלפפונים חמוצים, בשבילי 2 מאכלים שאמא שלי עושה ממש ממש טוב, אבל גורמים לי בהחלט לפקפק בכל העניין הזה של הפולניות שלה. קצת מוטל בספר. שמחה אבא, אבי הגיע וקבע. תדעו לכם שזו העבודה שלי כל שבת.
גם ספר לא יספיק. לא לאמא הזו.